היום יום חמישי, 7 באוקטובר 2021. בואו תראו מה אני, יורם ומוטי הצלם תפסנו היום חביבי. תסתכלו טוב טוב מה יש פה. חביבי! תראו איזה פלטות! תראו איזה ג'מבוי. איזה ג'מבוי. איזה גודל. תסתכלו מה זה. תראו מה זה. סופיון. פוסטי. כל אחד בצבע. בצבע. חביבי! פלטות! חג שמח, מועדים. הנה המשך, נשארתי לבד, תפסתי שתיים, אבל אחד ברח כי היה חור בסל, וזה מה שיש, זה מה נשאר, אחד, חביבי. ניתן אותו גם.